אז שלום יוטיוב, כאן יגב לוי, ואני עומד לחזור לכם בגדול. עכשיו, יש פה משהו חדש. תסתכלו, אם אנחנו נכנסים לפה, זה מתחיל לעשות לנו את זה, רואים? ואם אתה רוצה את זה, אז תצא. אני כמו שאתם רואים, אני בערוץ חדש עם פלאפון חדש, ועכשיו אני יודע שאתם לא רואים ממש טוב, אבל מה אני אעשה? אני אסדר את זה, אוי, מה זה? כפי שאתם רואים, גם עליתי איזה רמה, 2 רמות. הנה, תסתכלו. לא, רואים אותי, אני האחרון. יש פה איזידה, עם אחד. יפה. לי יש רק את הפייר, אתם מבינים? זה למה. היה לי איזה שחקן שגנבו לי אותו. הוא היה 6 ריבועים, היה לי איזידה משופרת. כל מיני דברים שפרים. כתוב פה 2017, איזה נדיר. אני לא יודע ממתי זה, וזה כנראה חדש, כי אני בכלל ובקושי משחק. רק בגלל הערוץ התחלתי לשחק. כי האמת שהרבה זמן לא עשיתי סרטונים, כי היה לי קצת בעיות, וגם עכשיו אתם יודעים, גם בית ספר ומה. אני לומד גם עד 2:20, כאילו... מה, כמעט ולא נשאר לי זמן לעשות סרטונים, מה כאילו הבית ספר הזה? נמאס לי כבר. ובהמשך הסרטונים אני עומד לעשות לכם פרקור בסרטון הזה, כאילו בסרטון שעכשיו אנחנו עושים. אולי נעשה אותו עכשיו, אני לא יודע. טוב, בואו נעשה את הפרקור עכשיו. רגע, אני רק אשים את רובה. ולפעמים גם אני אשים שירים בעברית וזה. אז כן, זהו סרטון הפתיחה שלנו להיום. אבל אל תדאגו, הוא לא נגמר. שהוא גמר, אז תעשו לייקים. רגע, יאללה, נתחיל כמו תמיד. והפעם אני אזמין את לירי לערוץ שלנו עוד פעם, כפי שזה הפעם שעברה. ועכשיו יש לו ערוץ חדש, אז כדאי שתצביעו לו. הוא פתח לו. ואני והוא למדנו לעשות פרקור, אנחנו עושים גם בבית ספר, כי משעמם. לא יצא לי טוב. אתם מכירים את אלה שכאילו באים ככה, ככה, לפעמים זה לא יוצא. אבל אני ולי רואים איזה פרקוריסטים. שמתם לב, גם זה השתנה, זה היה עד 10 לפעמים. לפעמים גם עומד להיות שירים בעברית וכל מיני. שיט. ופוק. איי. תגיד שלום ולא להתראות. אני לא מאמין, הוא בגצה שלי. אני חדלה שאתם רואים, יש לי גרה רק 28 שקל, אני צריך לחסוך, ואז אני אשפר את האיזידה. אני רוצה לשפר את האיזידה. ואז אני אפרק את כולם. אל תיקח את החיים, וואי, איזה בסה. נכון, שכחתי, אנחנו צריכים לעשות פרקור. ויש לי פרקור מזה כנדיר, עכשיו תראו. אני ולירוי, אולי אתם רואים את זה בסדר. זה לא ממש נדיר, אבל לפחות זה משהו. אני יודע, אני הפכתי להיות נוב. לפעמים אני גם לא אעלה רק סרטונים של טנקי. אני אעלה גם אתגר הסוכריות המגעילות, כל מיני אתגרים. כמו שבערוץ הקודם הראשון שלי עשיתי עם לירוי, אתגר הצחוק עם המגנבים. לא יצא לי טוב, המגנבים. רציתי לכתוב המגניבים. אם לא הבנתם את זה. יואו, קבלו! איזה לאג! הלוואי שירד גולדבוקס.
נראה לי שיש... עכשיו אתה יכול כאילו לקנות על בכסף אמיתי גולדים, ואז אתה מוריד אותם במקום. אני ולירי בדקנו את זה. שיט, איך אתה לפי רבי? אם אתם רואים, הפכתי להיות נובה, אל תדאגו. זה הכל משחק, זה רק משחק. קבלו. זה פרקור. האמת שכולם עושים טוב, אבל... פיוש. איי! אין, ראיתם, הפכתי להיות נוב. נסתכלו, אני נוב. וגם אני אעלה סרטונים של מיינקראפט וכל מיני דברים. כן. ולכל הילדים שרואים את זה, אני מאחל תעשו לי לייק. קוראים לי יוקינג. אני לא יודע איך, אני רציתי לקרוא על השם שלי באנגלית, אני לא מצליח, אז כתבתי יוגי המלך בעברית, רק שזה היה באנגלית. ראיתם, הצלחתי. אז אני לא עד כדי ככה נוב. טוב, אולי כן. טוב, מי יודע. אני יודע שאני שם בסיירות שלי. לא ראיתי את זה מתקרב. כמו פעם שעברה אני עומד לעלות הרבה סרטונים. הנה, עשיתי מוזיקה, יודעים מה עכשיו לא צריך אותה. הנה, זה שרפה. היי. קבלו. אני לא עד כדי ככה נובה. טוב, אני כן. טוב, מספיק עם הדיבורים. אז רק דבר אחד, תרשמו לערוץ. וגו, ביי. צ'טה! אוקיי, חבר'ה, בואו נחגוג! כל הכבוד, אוקי. אני רק מקווה שהעיקר שלנו לא יהיה בודד שוב. אני חושב שהעיקר עומד להיות ממש בסדר. רובה חדש, מה זה? מה? וואי, שכחתי שאתה לדבר. טוב, לא נורא. מה קורה? ראיתם את הרובה החדש? מה זה? כמה הוא עולה? או שזה צ'יטים, אני לא יודע. בוא נראה אם הם לא יהיה. אומייגאד. קבלו. בא לראות איך הוא יורה, מה זה? אומייגאד.
בא לי. בסה, לקחו אותו, יו, ראיתם 3 גולד בוקס במכה. אני לא שירודד לך, נו. פעם אני אקח. בא לראות כמה רובה החדש עולה. לא מאמין שהוא תפס גולד בוקס, יו, שלישייה. 3. רגע, בוא נראה. רגע, כמה הוא עולה? 24,300. טוב, אני חייב לחסוך אליו. בטח הרובה הכי טוב במשחק. אוקיי, חבר'ה, ביי.